אה, די, אני הפסקתי לעמוד באמצע, הוא כל הזמן מפגיז לי את הצורה באמצע. אה, אתם מתים? הרגת אותי עכשיו, אדם. אתה לא רשום על הרמצחה. הרגת אותי עכשיו. דור טוטו, נשמעת הטוטו. נשמעת הטוטו. הטוטו נקם את מותנו. יש פה בוץ עם 110 דקסטירטי, 62 ויטליטי. זה גם אני רואה. 98 ארמור. כן, גם אני רואה את זה. אבל יש לי משהו עם דברים שאני צריך. קולד רזיסטנס, ויטליטי, דקסטירטי, יש לי... אתה מדבר על הכפפות, לא? לא, על הבוץ. מה זה הבוץ? נעליים, נעליים. מגפיים. מגפיים? In English! בוא רגע, אודי. מה אתה מחפש? את ה-best of the best? בוא רגע. אה. בוא. אה, אתה קונה לעוד צבע? גם אני רוצה. טוב, אודי, make yourself pretty. גם אני רוצה. אתה גם רוצה? טוב, תתפנק, תהיה יפה. תהיה קוסי. שש וחצי לא מזיז לי את הבולבול. לא מזיז לי את הבולבול שש וחצי. לא, זה משהו. תבקש בלסינג מהפריס. אני אבוא אליו לבלסינג, הוא יבוא אליי לבלסינג. בוא אברך אותך על כל החטאים שעשית. לאיך אני רק עליו? טח, הנה נשים לך מוקשים, יא בן זונה, תזוז אני רוצה לראות. עכשיו הם לא יכולים לזוז. תזוז! מלכדת אותו, בוא. יאללה. מוקשים לו. לא. נו! רגע, צריך מרקש פה את האזור, זה הערב, באים המשוגעים. עשה להם מלכודת. מלכוד 22 עשיתי להם. מה זה, המלכודות שלך עדיין פה? כן, אבל אלה שהיו פה כבר לא. הנה, יש פה חזירים. רגע, אתה אוהב לעוד חזירים, לא? מת עליהם. לא, רק לעוד חזירים. אני מת על הציפורים האלה, אין כמו להוריד את הציפורים. אתם, אל תעשו לי חיים חדשים, אני שם מוריד אותה, אתה בא מוציא לי שלושה חדשים, יא בן זונה. נראה לך מה זה. כולך ביש מזל. שים אותי. מה לך? שמתי לך איזה קללה. אתה מחכה לנו למטה, יא אלוהים. הדמות שלי שמה לך איזה קללה. אתה מקולל, לא נפל לך כלום. איזה צהוב מחכה לנו שם. מה, יש שם גולמי? וואו. נתן לי בנה בראש. וואלה, הוא חזק זה מקרוב, תאר ממנו. מה הוא רוצה ממני? לך אליו, עזוב אותי. לא מתאים, מה אתה רוצה ממני? שוגה, נשרוף אותך. נשרוף לו את האבא ואת האימא. אני אומר, אין לך כתובים עכשיו? מה? אין לך כתובים? לא. לא מתאים שכלום, אני אומר לך, אני מאפל. זה היה עכשיו. וואלה, לאיזה שנייה נעלם לי המסך עכשיו, אתה יודע? לא, המחשב שלך כבר מראה... לא, נראה לי הכסיס מסך שלי עוד שנייה צועק כאילו. מראה סימני כסיסה. כן, לגמרי. המשחק הזה רצח אותו. רואית הנוצה. אל תייצר לי חדשים אתה. אני אעצר לך, שכן. תראה מה הולך פה, שמע ישראל. או,
בכלל, כל האקט הזה, בוכתה, זה הכל קטנים. אין, אני אומר לך, אקט 3 זה של המשוגעים, אמרתי לך. אקט 3 זה בעיה, אתה יכול להחזיק עד לפה, פה זה כבר משהו אחר. זה משחק אחר לגמרי. יחי! יחי! פוצצתי אותך! יחי! איזה מלכודים, יאללה. רגע, רגע, בוא תרים לי את החיים, בוא. מה אתה רוצה? וואו! היי היי, היי היי. שים סנטרי, יאללה. נהיה לי סנטרי, אני משתמש בפצצות עכשיו. זה לא נהיה לי בכלל ששאם אתה עושה עם שתיים זה משפיע. אני עדיין ממלא באותו קצב. לא, אני בטח לא משפיע, זה מכפיל. לא בטוח. יאללה, אני ראיתי קודם. אולי תלך, יש פה ציפורים, דנדי. איפה אתה הולך? איזה בלאגן. מה זה, יש שם אליטים, מה זה, הם מולטים. איזה בלאגן. שובלים שלש, זוז, ברח מפה, ברח. ברח משוגע, אתה הולך למות שם. גם אני הולך למות. איפה הוא בכלל? אנחנו שינו פה והוא שמה? הוא רץ כמו משוגע, לפחות הוא מושך אותם. אני מעסיק אותם, שיהיה לכם קל, מה אתה רוצה? רגע, אני בא. הנה, אחד מת. זהו, הוא מתפוצץ. יאללה, הנה, יש פה עוד אחד. איך אבל השם שלהם לא... זה... בצבע לבן. יאללה, לא רוצים לעמוד. כן, זה אליטים. איפה הוא בא? אחד מת. רגילים, למענים האלה, מה? לא, מה, אבל הנה הם זה. מתפוצצים בסוף. אתה נותן חיים פשוט. יש להם כל מיני יכולות. איפה האחרון? לא היה פה עוד אחד? היה. איפה, הם לא רגילים. היה בלפה. הנה הבוס שלהם, הנה האבא שלהם. הנה, זו, זה הילדים של האור שלו, זה היה לי. נעל אותי פה. הצילו! רגע, רגע, תוריד את הילד שלו קודם. הקטן. אני רודף אחרי ההוא עד המוות, אני לא יודע למה הוא בורח ממני. זה לא מנומס, אתה בורח ממנם, וזה לא יפה. אוי, בוא נעני. בוא נעני, מישהו יורה עליי פה מהצד, עוד שנייה, אני אתחפר עליי. אה, לא מצליח להוריד אותו, הוא מפגיז לי את הדבר. איזה הוא בצד יורה עליי, הרג אותי הבן זונה. זוז, אני בורח מפה. הנה, הילד מת. יאללה, רק האבא עכשיו. מה הוא בא אליי? מה הוא בא? לא, אני לידך. מה עשיתי לך? מה הוא בא אליי? הוא יורה עליי עוד משם, הבן זונה. בוא לפה אתה. מפגיז, הוא עושה לך מטווח שם בזמן שלך. מה זה אתה יורה עליי מהצד, יא בן זונה? שמי, מה אני... איפה אני? הולך למות, אני רק בורח. הוא רואה אותי, הוא בורח, אתה מבין? ראית איזה ציפור זאת? לאן אתה בורח? לאן? בוא! לא מבין למה הוא בורח. רייבן משמיד ציפורים. איפה, בוא אני אשמיד אותך. אל תעשה לי שובל אש, גם אני יודע לעשות שובל אש. בואו, נעל אותנו בחוץ. פתח את הדלת, הלו. גם אני אעשה לך שובל אש, מה אני חושב לך? אתה רק אתה יודע? שובה לי שהוא עושה לי על זבל. תקוע, נו? אל תעשה לי שובה לי! אל תעשה לי שובה לי! עושה סוטון. מדלק עליך! נו, הרוג אותו! רגע, זה מתפוצץ. אתה יודע, זה עושה להם הרבה דמג' הדבר הזה? ההשתנה בקשת הזאת. הנה, יש פה איזה בוס. אבל מי שבא עליך קרוב, פרק אותך,
הנה. אמרתי לך שהם פה. רפלק דמג'. אי אפשר פספס סתם. רגע, אני משקין עליהם בקשר. הוא נעל אותי בפנים. נעל אותי בחוץ. רואה למה יש את התרגיל הזה? איזה יופי, אני בורח מהם. זומן, זוזור! רגע, תן לי לעלות חזרה, אני... לא, גובלין ברח. היה פה גובלין? מה? אתה, איפה? למה אתה לא... עד שהגובלין הברחת אותו? למה אתה לא מדבר אבל? אבל לכל הכיוונים אתה לא שם לב. אז תגיד, למה אתה לא מדבר? מה יש סקייפ? יאו, עכשיו אתה חייב לנו לג'נדרי. וואי, איזה התפוצצות דפקתי. לא. צילו, נעלו אותי פה. לא, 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 לא. רדי, איך תפעד? בוא. בוא. וואה, אני מת. רדי. תרפא אותי. לא. אני אמצא טוב. שפעסה. פייר! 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 הנה, מגיעים עוד השמנים האלה. כמו שהם באים ככה הם הלכו. שתין על כולה. אומר לך, השתנה הזאת יש לה דמג' לא נורמלי. תהיין עליך בקשת, ישמן. אתה עומד על האש. ויים שלי. אני אמות איתו. רגע, מה אתה מת איתי? וואו, בתור הזדהות. אין, תמות נפשי עם פלישתו. זחל הזה, מה זה הדבר הזה? וואה, זה גם לא רוצה לעמוד. מה הוא מוציא עליי? זוזו! או, נשך אותי. מוציא עליי צהובים! הוא עקץ אותי! עקץ אותו כלב! איי, הוא עקץ אותי, בוא נתן. איפה אתם? מה הוא אומר משתין על הג'יפי? גול! בוא נשמן, מה אני... יש חיים, כפי נראה, לא אין פה חיים. עקות אותך כלב. אה, ג'לי האלה שלו חזקים. זוזמני, זוזמני. בוא, אני אשים לך וודו. באמת. יאללה, אני אשם פה. למה לא לוקח ללייק שלי לראות ג'נרייטר? ימי! איך אני חי, רק אלוהים יודע. מאמי! אפילו אלוהים לא יודע איך אתה חי. איך נערכת? אמיר הרג אותי. אמיר רעיל. את לא שם גזים. יש! איזה דובון אכפת לי. בואו בוא נוריד לכמה דובונים את הראש. אין כמו שזה דובון אכפת לי. ליגני, ליגני. אדם, תלחץ על העננים האלה ואז הם מתחילים לרקוד. מוצאים חציות. גוסטאפ, גוסטאפ. גיזני, גיזני, גוסטאפ. או, יש פה אליט. אליט. אמא, מה זה? איך השאירו אותי פה לבד?
יאללה פה דוקי, לאן אתה בורח? אינפרנו, הבנתי נופל מלא שטויות. בטח, זה איזה דברים אתה תקבל. אתה נסיים את הפעם בעולם? נו, כן, בטח. כן, הוא היה אז בפעם ראשונה שהיינו פה. תראה את המפה, ראית את המפה, אדם? כן, נראה. יש כזה את הרקע של מחברת, כאילו זה ילד צעיר הזה על מחברת. יש פה פוטבול, כדורגל, מה זה דבר?